שותפים יקרים שלנו לדרך, יש לנו חדשות מרגשות ומדהימות לחלוק איתכם. פרויקט עוצמה לחייל עובר לבית חדש וחם, עמותת נתינה בכלי. עמותה שחרתה על דגלה את ערכי הנתינה וחיזוק החברה הישראלית. עם מטרה אחת ברורה, לסייע לחיילים ולמשפחות הנזקקות. בשל החזון המשותף והערכים המשותפים, מצאנו בהם את הבית הנכון ביותר עבורנו להמשך הצמיחה שלנו. המעבר הזה קורה בזכותכם. בזכות התמיכה האדירה שלכם, הפרויקט גדל, צמח והתפתח כל כך שהיינו צריכים למצוא לו בית שיוכל להכיל את כל העשייה הזאת שלנו. בית שיוכל לגדול איתנו יחד. הבית החדש של עמותת נתינה בקליק יאפשר לנו להגיע לממדים חדשים של עשייה. הוא ייתן לנו את כל הכלים להגיב מהר יותר, להעניק הרבה יותר לחיילים היקרים שלנו. אבל חשוב לנו שתדעו, הכתובת אולי משתנה, אבל הלב הפועם של פרויקט עוצמה לחייל נשאר בדיוק אותו הדבר. אותה המשפחה, אותה המסירות, אותם היעדים, אותה מחויבות אינסופית שלנו לחיילים הכל כך יקרים שלנו. הפרק החדש הזה הוא ההזדמנות הטובה ביותר עבורנו, של כולנו, שלכם ושלנו, להגדיל את הטוב. אנחנו מזמינים אתכם יחד להמשיך איתנו את המסע המשמעותי והעוצמתי הזה. בואו ונכבוש יחד את היעדים הבאים. תודה שאתם איתנו.